אחל אלון מרגלית, איך זה לנסוע בדרך ג'ו אלון? כמו שאמרת קודם, עדיף היה לרקוד איתו בחתונה שלי מאשר לנסוע בכביש שקרוי על שמו. כן. אנחנו נוסעים עכשיו על דרך אלוף משנה ג'ו אלון, מבסיס חצרים לבאר שבע, ונהגת רחל אלון מרגלית, איתו. הטייסת, הטייסת. הטייסת שהייתה יכולה להיות. אם עזר ויצמן לא היה אומר. מה הוא אמר? שבנות לא מתאים להן קורס טייס. הוא אמר את זה לך? כן, כשאני רציתי, אני התלבטתי באיזשהו שלב. כן. ישר, שמאלה, לאן? ישר. פונייה, זה לא היה כזה כביש. כשאנחנו חנכנו, כשאימא שלי הסתירה פה את הלוט מדרך ג'ו אלון, זאת לא הייתה דרך כזאת, כיכרות וארבעה נתיבים ודו מסלולי וככה. זה היה כביש. במדבר. כמעט משעול. כן. כן, יש פה תהליכי איור ותהליכים שבאמת חמש דקות מבאר שבע, כמו שטרנר אומר. אז עזר ויצמן, את הלכת לשאול אותו? לא, הם היו אצלנו, עזר ורומא. ואני הייתי לפני גיוס. הוא שאל אותי מה התוכניות, אז אמרתי, רוצה קורס טייס. אז הוא אמר משהו כמו מידלה. ועכשיו ברצינות. בנות לא מותאמות לקורס. טוב, נו, אפשר היה להתווכח איתו אז. כן, באותם ימים זה היה מין הלך רוח דומיננטי אולי שולט. טוב, ככה הפסדנו לוחמת. נכון, טייסת, כן. כישרון טבעי, אבל אין דבר, אני מיישמת בפרמטרים אחרים. בדיוק, בדיוק, יש פיצוי בטבע. תודה רבה לרחל. בבקשה. ואנחנו בדיוק מסיימים את נסיעתנו בדרך ג'ו אלון, אבא שלך.